נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. זה החלק השני של שגרת טיפוח הפנים שלי. המוצרים האלה הם בעצם מוצרים שאני משתמשת בהם פעם ב. אז בואו נתחיל. המוצר הראשון הוא מטרימה, קוראים לו פייסיט, וזה בעצם ג'ל שקוף לטיפול בחצ'קונים. אני מאוד מאוד אוהבת את המוצר הזה, הוא עושה עבודה מצוינת, הוא בעצם מייבש את הפיצי בגרות והחצ'קונים, וברוב המקרים הוא גם העלים לי אותם, שזה אחלה, ואני משתמשת בו כרגע פעם ב, כשגדל לי חצ'קון או פיצי בגרות, פעם השתמשתי בו כל יום, כי אז באמת היה לי הרבה פיצי בגרות, ואני סיימתי כבר המון המון בקבוקים של זה, אני חושבת שדרך 6 בקבוקים, ואז כן, אני מאוד אוהבת את המוצר הזה, ואני בהחלט ממליצה. המוצר השני קוראים לו אקנטרים, הוא בעצם תמיסה למריחה על האור. המוצר הזה הוא בסדר, הוא בעצם שרף לי את הפצעים ואת החצ'קונים, והוא עשה עבודה סבירה, רשום שצריך לשים אותו בבוקר. חברה שלי המליצה לי לקנות את אקנמצין, שזה באמת שורף בצורה יותר גבוהה, והוא מעלים את זה יום למחרת. אני באמת ראיתי את ההבדלים בפנים שלה, שפתאום זה נעלם לה לגמרי כל הפיצי בגרות, אבל הרוקח אמר שאין את זה, אז פשוט אמרתי ולקחתי את אקנטרים, ואני אישית ממליצה לכם לקחת את אקנמצין, שלפי מה שהיא אמרה לי זה הרבה יותר טוב. המוצר השלישי זה של קרליין, אויל פרי, זה, יש פה 24 מגבונים לניקוי עמוק ואפקטיבי של אור שמן ובעייתי, וזה מכיל חומצה סליצילית ומתאר, מאזן ומרענן את האור. סדרת אויל פרי פותחה במיוחד על ידי מעבדות היופי של קרליין לטיפול באור שמן ובעייתי במטרה לאזן את האור, להסיר עודפי שומן ולצמצם את התפרצות הפיצונים באור הפנים. אני מאוד אוהבת את זה, לכל מגוון יש המון המון חומר וזה מנקה את הפנים שלי בצורה מצוינת. אפשר גם להסיר עם זה איפור, אני אוהבת להסיר עם זה איפור יותר מאשר להסיר איפור עם מגווני איפור מיוחדים, וזה מחזיק לי גם להרבה זמן, אז אני לגמרי ממליצה על ה... אני גם קניתי את זה במבצע, במקור זה עולה 36 שקלים, אני קניתי את זה ב10 שקלים, אז כן, תקנו את המבצע, זה עדיף. והמוצר האחרון שאתם תהיו מופתעים זה מביוטי קר, וזה בעצם מדבקות אף לניקוי יסודי. עכשיו אני יודעת שביוטי קר, המוצרים שלהם זולים, אז זה אומר שזה לא כל כך טוב לאור הפנים, אבל החלטתי לנסות ולתת לזה ניסיון, הזדמנות כאילו, אז כן, השתמשתי בזה, וזה די נחמד, אפשר להגיד, ניקוי מיידי של הנקבוביות, הסרת לכלוך ושומן, ברגע ששמים את זה, ממש, הנה יש פה תמונות של הוראות, אז ממש אפשר לראות את התוצאה. אם אני אקנה את זה שוב, אני חושבת שכן. טוב, אז זהו, זה כל מה שיש לי להגיד לכם, תירשמו לערוץ, וביי!